כבוד התלמידי חכמים וברשות כל הקהל הקדוש, מוריי ורבותיי, באמת קידוש השם גדול שכזה קהל גדול בא ללמוד תורה בכל המועד. יפה, ברוך השם. ועל זה נאמר בכלי יקר, בספורנו, סליחה, הוא אומר, כתוב, הוא פרש חגיכם, אני אזרוק עליכם פרש חגיכם, חגיכם ומועדיכם, שנאה נפשי. מצד שני כתוב, אלה מקראי קודש אשר תקראו אותם במועדם. אלא הוא אומר, אם זה מועדי קודש שלומדים תורה, שאתם תקראו אותם במועדם, אבל אם זה חגיכם ומועדיכם, זה שנאה נפשי. טוב, יהי רצון שנזכה לקדש שם שמיים, שיהיה שנה טובה לכולם, שיהיה ברכות ושמחות וכל מה שיהודי צריך, שיהיה לכולם ברווח. אמן. מוריי ורבותיי, הגמרא המפורסמת במסכת עבודה זרה לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא מניח ספר תורה בחיקו ואומר, מי שעסק בתורה יבוא ויקבל שכר. נו, זה דבר יפה מאוד, אז מי יבוא ראשון? אומרת הגמרא, כל אומות העולם יבואו בערבוביה. הם עסקו בתורה. אתה מבין? לא רבי שמעון בר יוחאי, לא רבי עקיבא, לא הרמב״ם. הם עסקו בתורה. יבואו. אומר להם הקדוש ברוך הוא, קודם כל, מה זה הבלגן הזה? תעמדו לפי התור. נכנסים ראשונים, רומי. מי זה רומי? ביידן. עומד ביידן, אומר הקדוש ברוך הוא, כן, אני רוצה שכר. על מה אתה רוצה שכר? אתה גוי מחשמוי. מה אתה למדת תורה? אמר, לא, הרבה חידושים מצאנו בעולם, עשינו הרבה קשרים, בנינו וזה, וכל זה לא עשינו אלא בשביל ישראל שיעסקו בתורה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, שויטים שבעולם, כל מה שעשיתם לא עשיתם אלא לעצמכם. יוצאים בפחי נפש, נכנסים הפרסים, האייתולה, מה אתה רוצה? מה, אנחנו הרבה מלחמות עשינו בעולם, וכל מה שעשינו, לא עשינו אלא בשביל ישראל שיעסקו בתורה. אפילו הפצצת אטום, רק בשביל ישראל. טוב, אומר להם הקדוש ברוך הוא, שותים שבעולם, כל מה שעשיתם לא עשיתם אלא לעצמכם. שואלים אומות העולם, ריבונו של עולם, אז מי כן? אומר להם, מה מי כן? עם ישראל. אומרים, מי מעיד בהם? מי מעיד שעם ישראל עסקו בתורה? אומר הקדוש ברוך הוא, אני מעיד. אומרים החצופים האלה, ריבונו של עולם, כלום יש אב שמעיד על בנו. איך אתה יכול להעיד? אומר להם הקדוש ברוך הוא, הבנתי, בסדר, שמיים וארץ יעידו. אומרים אומות העולם, שמיים וארץ נוגעים בעדותן, שהרי אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אומר להם הקדוש ברוך הוא, אתה יודעים מה, עזוב, אתם תבואו ותעידו. יבוא נמרוד ויעיד שאברהם אבינו קפץ לכבשן האש. יבוא נבוכדנצר ויעיד שחנניה, מישאל ועזריה קפצו לתוך כבשן האש. אתם תעידו. ואנחנו נוסיף היום, אחרי ההיסטוריה, היטלר יבוא ויעיד כמה תקיעות שופר היה במחנות, כמה שיעורי תורה, כמה הנחת תפילין. אומרים אומות העולם, טוב ריבונו של עולם, בסדר, אבל אתה יודע מה, לא פייר כל העסק הזה. למה? עם ישראל כפית עליהם תאר כגיגית, אה? למה עלינו לא כפית? לנו באת, אתם רוצים, לא רוצים, מה? להם לא שאלת, שמת עליהם תאר, הכרחת אותם. היית מכריח גם אותנו. אומר להם הקדוש ברוך הוא, תגידו, ומה שכן הכרחתי אתכם, כן שמרתם? שבע מצוות בני נוח, הכרחתי אתכם. שמרתם, אה? בעיקר אתה לא תרצח. חזק שמרתם. פעם היה כומר אחד שאמר לרב היהודי שם, שבאזור שלו, תשמע, גנבו לי את האופניים ואני לא יודע מה לעשות. אמר לו, אני אתן לך עצה, יום ראשון הקרוב, שאתה מדבר דרשה בכנסייה, דבר על עשרת הדיברות. שתגיע ללא תגנוב, תאריך קצת וזה, והוא יתעורר בתשובה. יום שני, פוגש אותו הרב, אומר לו, נו, עזר, העצה שלי. אמר לו, כן, דיברתי על עשרת הדיברות, אבל שהגעתי ללא תנאף, נזכרתי איפה האופניים. שמרו מצוות, שבע מצוות בני נוח, שמרתם?
אומרים לו, טוב, ריבונו של עולם, אתה יודע מה, בסדר, מה שהיה היה, תן לנו עכשיו איזה מצווה, נעשה אותה, נגמור את העניין. אומר להם, מה זאת אומרת? מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת, מי שלטרח בערב שבת, מה יאכל בשבת? מה אתם עכשיו באים? אף על פי כן, אני לא בא בטרוניה עם בריאותיי, יש לי מצווה קלה וסוכה שמה, לכו תעשו סוכה. שואלת הגמרא, למה מצוות סוכה נקראת מצווה קלה? שאין בה חסרון כיס. כמה עלה לך השנה הסוכה? מה אין בה חסרון כיס? כל דופן 100 שקל. מה אתה אומר לי אין בה חסרון כיס? מה התשובה? השם אמר, תעשו סוכה דירת עראי. אנחנו עושים סוכה לנצח. אתה עושה לנצח, תשלם. הולכים מיד כל אחד ואחד עושה סוכה בראש גגו. והקדוש ברוך הוא מוציא עליהם חמה כבימי תמוז, וחם להם, בועטים בסוכה ויוצאים החוצה. שואלת הגמרא, אבל במצב כזה גם היהודים פטורים. למה? מצטער פטור מן הסוכה. עונה הגמרא, אצלנו, אם צריך לצאת מהסוכה, יוצאים עם האף בחצי התורן. אלה בועטים ויוצאים. זה ההבדל. מצוין. עד כאן כולנו מכירים את הגמרא, ואני רוצה לשאול, א', הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא בא בטרוניה עם בריאותיי, אז תעשו סוכה. ואז הוא מוציא עליהם את החמה. זה נקרא שהוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו? אתה לא רוצה, אל תיתן להם. מה אתה נותן להם? מוציא חמה. חוץ מזה, מה הסיפור של הגויים האלה? מה הם בועטים? למה אתה בועט? לא מתאים לך, צא החוצה. מה זה הביתה הזאת? זה גוי, אתה אומר. מה? תסביר קצת יותר. אה? אתה אומר, טוב, אני רק רוצה להבהיר יותר את הדברים שלך, להסביר יותר. רק אפשר לקבל כוס סודה אולי? הציעו לי בחוץ, אבל... תודה. מוריי ורבותיי, אני רוצה לעשות הקדמה. שהיה קורונה, צלצל אליי אברך אחד מירושלים, הוא אמר לי, תשמע, אני כבר שבוע תקוע בבית עם קורונה, וזה הסיבה שיש לי עכשיו זמן להתפעל כמו בן אדם. תזכה למצוות שהשם ישקיע אותך מנחל עד עניו. ברוך אתה אדוינו אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז הוא אומר, אז פתאום שמתי לב שאני לא מבין משהו בתפילה. אומרים עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית. על מה? שלא עשנו כגויי הארצות ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו קיים וגורלנו ככל המונם, שהם משתחווים להבל וריק ומתפללים אל אל, לא יושיע. ואנחנו? אתה מדבר, אנחנו? אנחנו קוראים משתחווים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שנותן שמיים וסדר, ואיפה המושיע? הם משתפללים אל לא יושיע. ואנחנו? אתה מצפה שיהיה כתוב שהוא מושיע. מה כתוב? אנחנו קוראים משתחווים לפני מלך המלכים מלך הקדוש ברוך הוא, שהוא נותן שמיים ויוסד ארץ, משה וקור בשמיים ממעל, שכנת עוזו בגובים מרומים, הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו. נו, איפה המושיע? נו, אבל איפה המושיע? הוא לא כתוב כאן שהוא מושיע. חסר כאן לכאורה ההגבלה. אמרתי לו, נו, אז מה אתה אומר? הוא אומר, עלה בדעתי שזה בדיוק ההבדל. הם כדאי ניקים. מה שכדאי להם, הם עושים. הם מתפעלים אל אל אם הוא מושיע אותם. עכשיו הם חושבים שהוא מושיע ובאמת הוא לא מושיע, אז סתם נפלו בפח. אבל אנחנו מתפעלים אל השם ועובדים אותו כי הוא אלוקים אמת. כן מושיע, לא מושיע, זה לא הנושא. אנחנו פשוט נאמנים כי זה אלוקים אמת. עבר עלינו גלות 2000 שנה. עם אינקוויזיציה. עם שואה. עם קטעי גזים. מישהו הלך לחפש בוס אחר? אבל לא ראינו שהוא מושיע אותנו בדבר הזה. בסדר. אנחנו מתפעלים אליו כי הוא אלוקים אמת, לא כי הוא מושיע. וזה בדיוק ההבדל. יפה. רעיון יפה, נכון? מאוד יפה. השתבח שמו, מצאתי לזה שתי מקורות לרעיון הזה בשיר השירים. אחד, כמה שמות יש לקדוש ברוך הוא? 70 שמות. יש גם 72 שמות, אבל 70. 70 שמות. אחד מהם זה שמן תורק?
לא יודע, אצלי בשיר השירים כתוב, לריח שמניך טובים, שמן תורק שמך. שמן תורק זה השם שלו. אומר רשי, שיש לך שמן הפרסמון, יענו בוסם. אם הוא בתוך הבקבוק, אף אחד לא מריח את זה. כשאתה מריק אותו מכוס לכוס, הריח מתפשט בכל החדר. ככה הקדוש ברוך הוא, כשעשה את הניסים במצרים, קריאת ים סוף, עשרת המכות, מן במדבר, זה התפרסם השם שלו בכל העולם. הריח שלו הלך בכל העולם. זה הכוונה. לריח שמניך טובים שמן תורק, כשמריקים את השמן מכוס לכוס, שמך. התפרסם השם שלך בעולם. ואז מה קרה? על כן, על עמות האבוכה. הגויים גם באו. מי? הראשון ביתרו. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה. את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי הוציא השם את ישראל ממצרים. באתי. מה קרה? שמעתי שהוא מושיע. השנייה רחב. מה קרה? מה? לא, שמעתי, כי שמענו כי הוביש השם את מי ים סוף מפניכם. ככה. שמן תורק שמך, על כן על עמות האבוכה. אבל אנחנו, מושכייני, אחריך נרוצה. הביאני המלך הדבר, נגיד לב לשמחה, בח, בח. לא כי אתה מושיע, לא כי עשית ניסים, בך, אותך אנחנו אוהבים. לך אנחנו נאמנים, כי אתה אלוהים אמת. יפה. איפה עוד מצאנו? כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים. בצילו חימדתי וישבתי, ופריו מתוק לחיקי. מה כתוב כאן? אומר רשי, אנחנו כולנו מכירים את המדרש, שכששם רצה לתת את התורה, הולך לאומות העולם, שואל אותם אתם מוצאים את התורה, שואל אותו מה כתוב, או לא כתוב, כן כתוב. רשי מביא מדרש אחר. השם רצה לתת את התורה, הלך לאומות העולם. אמר להם, אתם רוצים את התורה? אמרו לו, עזוב אותך מה כתוב, לא כתוב, לא מעניין. שאלה אחת, אתה עושה צל או לא? אתה תגן עלינו בכל מחיר או לא? אמרת, לא ייבחם, איך שתנהגו. אמרו לו, בלי טובות, לא צריך. תפוח זה עץ פרי, אין לו הרבה עלים. עץ סרק, יש לו הרבה עלים, עושה הרבה צל. תפוח לא עושה צל. למה? כי הוא עץ פרי. כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים. אמרו לו, אומות העולם, אם אתה לא עושה צל, בלי טובות, שלום לא צריך. ואנחנו, בצילו, חימדתי וישבתי. ופריו, מתוק לחיקי, בעולם הבא. בעולם הזה, הרבה אנחנו סובלים. יהודי פרטי סובל, וכלל ישראל סובלים כל כך הרבה. ואף על פי כן, בצילו חימדתי וישבתי. פריו לעתיד לבוא, זה מתוק לחיקי. בעולם הזה אנחנו סובלים. הנה אותו הרעיון, פעמיים כתוב בשיר השירים. מוריי ורבותיי, וזה הסוד הגדול של עם ישראל, אנחנו נאמנים לקדוש ברוך הוא. נאמנים לו כי הוא אלוקים אמת. כן מתאים, לא מתאים, זה קשה, זה קל, זה לא משנה כלום. זה לא משנה כלום. אנחנו נאמנים כי זה אלוקים אמת. אני חושב סיפרתי, אולי לא, בכל מקרה אני אספר את זה עוד פעם. יש בירושלים גמח שנקרא דרכי מרים. מה זה הגמח הזה? נפטרה אישה שקראו לה מרים ויינגרטן. הילדים שלה הקימו לעילוי נשמתה גמח. מה זה הגמח? יש בירושלים בית חולים שנקרא הדסה, בית חולים גדול מאוד. ורחמנא ליצלן, יש שם גם מכון שרת. יודעים מה זה מכון שרת? חולי סרטן מקבלים טיפולים שם. שאף אחד לא יגיע לשם ושכל החולים יהיו בריאים במהרה בימינו אמן. אבל בית חולים הדסה נמצא מחוץ לעיר, והאדם שמקבל טיפולים כימותרפיים אין לו מערכת חיסונית, ושצריך לנסוע באוטובוס אסור לו. למה? אם הוא עולה לאוטובוס בלי מערכת חיסונית, הוא יורד מהאוטובוס עם כל המחלות של כל מי שהיה שם בשבוע האחרון. אז חייב לנסוע במונית. בפקקים של ירושלים, אתה צריך לנסוע מרמות להדסה, זה 200 שקל מינימום. ועוד אתה צריך גם לחזור. וזה פעם בשבוע. אז תקציב צריך בשביל זה.
הלכו היהודים האלה, הילדים של הגברת הזאת, עשו גמח. מי שיש לו זמן, יכול לקחת חולים להדסה, שיתקשר אלינו. מי שצריך הסעה להדסה, שיתקשר אלינו. והם עושים את הזיווגים, נהג וחולה. יפה מאוד. סיפר צביקה ויינגרטן, זה שייסד את הגמח הזה, סיפר שלצערנו הרב יש יותר דרישה, יותר ביקוש מאשר היצע. אז כשיש אפשרות, לוקחים שניים ביחד. זאת אומרת, אם יש שניים שצריכים להגיע בערך באותה שעה, והם גרים בערך באותו אזור, אז לוקחים שניים ביחד. יום אחד היה לו הסעה, לקח יהודי ממעלות דפנה, יהודי מבוגר, והוא התיישב לידו, ואיתו ביחד הוא נוסע למאה שערים, לקח משם אישה צעירה, והיא נכנסה, ישבה מאחורה עם הבת שלה, ילדה קטנה. בדרך יש זמן, למה יש פקקים. אז היהודי המבוגר הזה התחיל להתלונן, ודיבר קשה, דיבר על הצרות שהיה לו בחיים, איזה חיים קשים היו לו, וככה וככה, ועכשיו שהוא כבר הזדקן, חשב לפחות עכשיו יהיה קצת נחת, קצת שקט, איך הקדוש ברוך הוא יפיל עליו את המחלה הזאת, ומה הוא רוצה מהחיים שלי, מה עשיתי לו, ודיבורים קשים. אבל צביקה ויינגרטן אומר, מה, אני בן אדם צעיר, מה, אני אענה לו? בן אדם מדבר מהכאב לב שלו, אני יכול לענות לו? שתקתי. פתאום הגברת הצעירה הזאת מאחורה, אומרת, סליחה, אני יכולה להתערב? אני אומר, בבקשה. אומרת האישה הזאת, אתה רואה את הילדה הזאת? היא זאת שחולה. אני נוסעת איתה לטיפולים. והיא התחילה לקבל טיפולים, וזה לא השפיע. זה לא השפיע, ואז הרופאים אמרו שהיא חייבת לקבל איזה טיפול מאוד מאוד מסוים, אבל הטיפול הזה היא חייבת לקבל את זה עד חודש אוקטובר. אחר כך, חבל על הטיפול, תקנו מקום בהר המנוחות. טוב, הלכו לעשות תור, נתנו להם תור לדצמבר. הם מתחילים לבכות, מה נעשה עם דצמבר? אנחנו צריכים אוקטובר, אין מקום. הפרוטקציות והבחיות וזה, התפנה מקום, נתנו להם מקום באוקטובר. טוב, אבל הטיפול הזה חייב להיות בצום. ילד יודע מה זה צום? ילד יודע בכלל מה זה להיות חולה? ילד הוא בריא, כואב לו, הוא בוכה, לא כואב לו, הוא בריא. אז הבית חולים יודע את הבעיה הזאת, אז נותנים לילדים להיות ראשון בתור. אבל באותו יום היה כמה ילדים. אז הקטן קטן קודם. עכשיו היא ידעה, היא אמרת, אני ידעתי שיהיה לי בעיה בבוקר. למה ילד קם רוצה לאכול? אז היא קנתה מגנטים ופאזלים וכל מיני כאלה. יא, ילדה כמה, אמא אני רעבה. בואי תראי מה קניתי לך, בואי תשבי לרצפה וזה ומגנטים. טוב, בסדר, זה עוזר לכמה דקות, אחרי כמה דקות, אמא אני צמאה, שוקו. והיא, לא, תראי, עכשיו קניתי לך גם פאזלים, גם זה, גם זה. כל פעם זה עוזר לכמה דקות, ושוב הילדה אומרת, אמא אני רעבה. אומרת הגברת הזאת, ואז אני הסחתי דעת לרגע. ועברה שם העגלה עם האוכל לחולים. ראיתם פעם את העגלה הזאת? זה צלחות פתוחות, פרוסת לחם, לבן, קצת סלט, קצת גבינה. היא אומרת, אני הסחתי דעת לרגע. ואני מסתכל, אני רואה את הילדה עם פרוסת לחם בפה. אם היא בולעת את זה, זה גזר דין מוות. ניגשתי אליה והוצאתי לה את זה בכוח מהפה. והילדה בוכה ואומרת, אמא אני רעבה. אמא אני רעבה. תאמין לי, אני בכיתי ביחד איתה. אבל היה לי ברירה. אבל אתה יודע מה הילדה חשבה באותו רגע? האמא הכי רעה בעולם, מי זאת? אני. מה האמת? יש אהבה יותר גדולה ממה שאמא אוהבת את הבת שלה. ובפרט זה ילדה חולה. אבל הילדה לא תבין את זה, אני לא יכולה להסביר לה בכלל. אין בעולם אפשרות להסביר את זה. אמר לו האישה הזאת ליהודי המבוגר, אתה מבין, השם אוהב כל יהודי יותר ממה שאמא אוהבת את הבן שלה. אבל הוא לא יכול להסביר לנו למה הוא עושה את זה. ויהודי צועק, ריבונו שלנו, אני רעב. אני צריך שידוך.
אני צריך פרנסה. והקדוש ברוך הוא בוכה ביחד איתנו, ורק הוא יודע שזה לטובתנו. הבנת איך מדבר יהודי? נאמן בכל מצב. זה יהודי. נאמן בכל מצב. אתם מכירים את הסיפור עם אבן עזרא? אתם מכירים, אבל אני אחזור עליו. שני יהודים הלכו בדרך ונעצרו לאכול. לאחד היו שני לחמים ולאחד היו שלושה לחמים. בא יהודי שלישי, אמר להם, חבר'ה, אני גם רעב, אתם יכולים לתת לי לאכול? אמרו לו, למה לא? חתכו כל לחם לשלוש חלקים, אז כמה חלקים היה להם ביחד? 15 חלקים. נתנו כל אחד אכל 5 חלקים. גמרו לברך, אמר להם תודה רבה, קחו 5 זהובים, תחלקו ביניכם. תכף נהיה ויכוח. זה שהיה לו 3 לחמים טען, 3 ו-2. זה שהיה לו 2 לחמים טען, חצי חצי. הלכו לאבן עזרא. אמר להם האבן עזרא, החלוקה צריכה להיות ככה. זה שהיה לו 3 לחמים יקבל 4 זהובים. וזה שהיה לו 2 לחמים יקבל זהוב אחד. אמרו לו, כבוד הרב, מאיפה הבאת את זה? אמר להם פשוט, אתם חתכתם כל לחם לשלושה חלקים, נכון? אז ככה, זה שהיה לו 2 לחמים, כמה חלקים היה לו? 6. כמה הוא אכל? 5. כמה הוא נתן? 1. זה שהיה לו 3 לחמים, כמה חלקים היה לו? 9. כמה אכל? 5. כמה נתן? 4. אז זה 4 ו-1. אמר להם אבן עזרא, אם כזה חשבון פשוט אי אפשר להבין לבד, אז איך רוצים להבין חשבונות שמיים? ואני אוסיף עוד סיפור יפה. בא פעם יהודי לרב חיים מבריסק, שמעתם על רב חיים מבריסק? בזמנו הוא היה גאון הגאונים, חכם החכמים, פיקח הפיקחים. מה נקרא ממש? בא אליו יהודי צעיר, אמר לו, כבוד הרב, אצלכם בבריסק לומדים המון עיון, עיון, תוכנים, תוכנים, תוכנים. למה לא לומדים הלכה למעשה? תראה אותי, אני אדם צעיר, למדתי הלכה למעשה, הנה אני כבר רב. אמר לו, אתה יודע מה? כל הכבוד, את הדברים שלך אני צריך לשקול, אבל טוב, תראה, זה ממש עניין של השגחה פרטית שאתה הגעת הנה עכשיו. למה? בדיוק כשנכנסתי הנה, באה אישה אחת, שאלה אותי שאלה, לא ידעתי לענות לה. ואתה בדיוק בא, אתה אומר לי שאתה יודע לענות. השגחה פרטית, אני יכול לשאול אותך? עכשיו, מה זה יכול לשאול אותך? ההוא, זה הכבוד הכי גדול שיכול להיות בעולם, בצוואה, הוא יכתוב לנכדים שלו, רב חיים מבריסק, שאל אותי פעם שאלה, הלכה למעשה. כן, הרב, מה השאלה? אמר לו, תשמע את השאלה. האישה הזאת שמה לבשל 10 חתיכות בשר עם רוטב. פותחת הסיר, יש שם 11 חתיכות בשר. מאיפה הגיע עוד חתיכה? קרא למשרתת הגויה, אמר לה, את שמת חתיכה בשר שלך אצלי בסיר? אמר לה, לא, אני מבשלת לעצמי לבד. תראי לי את הסיר שלך, פותחים זה ריק. בטעות, שמה את זה בזה שלה. היהודיה, אישה יהודיה כשרה, ממש נבהלה. קודם כל תפסה, כל מה שהיה זרקה לפח. גמרנו. עכשיו, היא באה לשאול, מה הדין של הסיר? אומר לו, רב חיים מבריסק, אתה יכול לענות? מה? אני לא ידעתי לענות לה, אתה יכול להגיד לי מה הדין? אומר לו, כבוד הרב, מה קרה כאן? יש כאן בשר עם בשר. זה מין במינו. מין במינו מדאורייתא בטל חד בתרי. אז חד בתרי ודאי בטל. יש פה. אלא מה? חכמים גזרו, צריך פי 60. על האם היה פי 60 או לא היה פי 60, זה ספק אצלנו, אנחנו לא יודעים. כי אין לנו את החומר. אז ספק דאורייתא או דרבנן? מין במינו בטל חד בתרי מדאורייתא. וזה ודאי היה. אלא מה השאלה, אם היה פה פי 60 מדי רבנן? ספק דאורייתא או דרבנן? נו, אז מה הדין? ודאי שמותר. לא רב חיים מבריסק, זה השגחה פרטית שאתה היית פה עכשיו. אז אני יכול להגיד לה שמותר? אמר לו, כן, זה מותר. אמר לו, יישר כוח גדול, אבל אתה יודע שאני חושב על זה עוד פעם. הרי בבשר שהגויה שמה, היה גם דם. כי היא לא מכשירה בשר. אז אם היה שם דם, זה כבר לא מין במינו. ואז מדאורייתא צריך פי 60. אז לכאורה זה בעיה של ספק דאורייתא. אמר לו, הרב, אתה יודע מה? לא חשבנתי את זה עד הסוף, אתה צודק. אמר לו, אז מה הדין? הוא נהיה חיוור, אמר, זה, אני חושב שזה אסור, כן? זה ספק דאורייתא, זה לחומרה.
אז כן, אסור. אמר לו, אז אני יכול להגיד לה שאסור? אמר לו, כן, הרב. אמר לו, יישר כוח גדול, אבל אתה יודע שאני חושב על זה עוד פעם. הרי אדם הוא באמת מין שאינו מינו, וזה דאורייתא. אבל יש בעיה אחרת. הרי אדם היה פה מבושל, ודם מבושל זה אסור מדרבנן. הוא כבר נהיה... אמר לו, הרב, אתה יודע מה, באמת לא חשבנתי את זה עד הסוף, אז לכאורה זה כן מותר. כן, הרב, זה מותר. אמר לו, אז אני יכול להגיד לה שמותר? אמר לו, כן. סופית? אמר לו, כן. שר כוח גדול, אבל אתה יודע שאני חושב על זה עוד פעם? נכון שמצד דם זה באמת היה מותר, כי זה ספק דרבנן, כי הדם היה מבושל. אבל הדם הזה הוא יוצא מן התמה. ומה הדין יוצא מן התמה? תמה מדאורייתא או מדרבנן? מדאורייתא. הוא התעלף. רב חיים מבריסק העיר אותו ואמר לו, זה בסדר, זה מותר. אמר לו, למה כבוד הרב? אמר לו, כי זה יוצא מן הטהור. אמנם הבהמה הזאת נשחטה שלא לא כראוי, כי הרגו אותה, לא שחטו אותה, אבל זה היה פרה, זה יוצא מן הטהור. אמר לו, הבנת איך לומדים הלכה למעשה בבריסק? לענייננו, אדם צריך בשביל לחשבן עד הסוף, כמה צריך. בן אדם בא ואומר, ריבונו שלם, לא הבנתי למה עשית. לא, זה לא ככה. ועם ישראל, באמת עם ישראל, מורידים את הראש, מה שהשם מביא, אתה יודע, היהודי מצדיק את הקדוש ברוך הוא, יהיה מה שיהיה. זה עם ישראל, זה הנאמנות של עם ישראל. עכשיו תחשבו, סוכה, זמן שמחתנו. איזה שמחתנו בראשך? אתה יודע מה, שמחתנו? תן לי לקבוע מה עושים בחג הזה. לא אוכלים בבית, רק בבית מלון. זמן שמחתנו. מנות לא פחות מ-150 דולר מנה. זמן שמחתנו, לא? שהמזגן יפעל כמו שצריך, כלים מכסף. זמן שמחתנו. בסוף מה? לא. זמן שמחתנו, צא מהבית, לך לסוכה. עכשיו, אתם גרים פה בכפר, יש לכם מקום לסוכה. אני פעם גרתי בקומה שלישית, בבני ברק. היה לי סוכה כשר לברכה. שבעה טפחים על שבעה טפחים. אתה יודע מה זה שבעה טפחים על שבעה טפחים? להיכנס... נכנסתי. לצאת רק עם פומפה. המזרון, לא שמתי קרית, למה הוא היה במילא ככה. לא היה מקום למזרון. איזה שמחתנו בראשך. ובאים, אין מקום, והבנות אוכלות בסלון, הבנים בזה, וגם לבנים אין מקום, נשפח לי, תזה, ופתאום באה דבורה, או, השתבח שמו, דבורה! לא, זה שום דבר, ופתאום הדבורה עפה לו ככה, לא, תיקחו מפה את הדבש! זה, תגיד, זה זמן שמחתנו זה? ופתאום חם ופתאום קר ויורד גשם, הלו, איזה זמן שמחתנו בראשך? זה זמן שמחתנו. זה יהודי, אני נאמן לקדוש ברוך הוא, כשיורד גשם וכשלא יורד גשם, כשחם וכשקר, כשצפוף וכשאין וכשיש, תמיד אנחנו נאמנים להשם, כי אנחנו עובדים אותו לא כי כדאי, אנחנו עובדים אותו כי זה אלוקים אמת. מה אצל הגוי? אצל הגוי כתוב בנביא שכשלא טוב לו, והתקצף במלכו ובאלוהיו. הפסל הזה לא מושיע? תן לו בית הזרוק אותו לנער. לא יודע אם זה נכון, אבל סיפרו בזמנו בקורונה, שבעודו מתו המון אנשים מהקורונה, אז הם זרקו את הפסלים שלהם לנהר. לא יודעים אם זה נכון או לא נכון, כך סיפרו. תזכה למצוות. שהשם ישקה אותך מנחל עד עניו. מוריי ורבותיי, זה עם ישראל, נאמנים בכל מחיר, וזה זמן שמחתנו. כשאנחנו יכולים להראות את הנאמנות הזאת לקדוש ברוך הוא. יהודי יושם בלילה בסוכה, פה חתול קופץ עליו, פה אכברוש, פה ג'וקים, מה קרה לך? בואו נשכב בבית, במזגן. אין מזגן, אין כלום, יושנים בסוכה. מה אתה רוצה? כן, כן, אנחנו נאמנים. זה זמן שמחתנו. אצל הגוי? לא טוב, חם? ביתה! והתקצף במלכו ובאלוהיו. זה הגוי. זה הגוי. אחרי שגמרנו את ההקדמה, בואו נתחיל את הדרשה.
מוריי ורבותיי, התפללנו היום, התפללנו אתמול ונתפלל כל השבוע, הושענא למענך אלוהינו, הושענא. הושענא, לא אצלכם לא אומרים את זה? אז מה אתם שותקים כולכם? הושענא למענך בוראינו, הושענא. הושענא למענך גואלינו, הושענא. הושענא למענך דורשינו, הושענא. ואחרי זה מתחילים הקפות ואומרים עוד פעם הושענא, והכל זה למענך. למענך, למענך, למען פארך, למען צדקתך, למען קדושתך. מה הולך כאן? עכשיו היה ימים נוראים, שעות על גבי שעות, ימים שלמים ישבנו בבית כנסת, חננו על החיים שלנו, כותבנו בספר חיים, ביקשנו זוכרנו לחיים, כותבנו בספר החיים, ואחר כך ביקשנו בספר חיים ברכה ושלום, התחננו על החיים שלנו. אבל על מה? כאילו, יש לנו סיבה לבקש את זה? באנו לסליחות, אמרנו כדלים וחירשים, דפקנו דלתך. מה זאת אומרת כדלים וחירשים דפקנו דלתך? בא יהודי, אומר לחבר שלו, אתה זוכר אותי? אמר לו, כן, אני זוכר אותך. אתה זוכר, שנה שעברה לקחתי ממך הלוואה 12 מיליון דולר. אמר לו, בטח שאני זוכר. ואתה זוכר שנתתי לך צ'קים. אמר לו, כן, אני זוכר. ואתה יודע שכל הצ'קים חזרו, הבנק לא קיבל אותם. אמר לו, כן, לכן אני זוכר אותך. ולמה באת עכשיו? הוא באתי לבקש עוד הלוואה 12 מיליון. תגיד, אתה נורמלי? מישהו ייתן לך? בא יהודי אומר, ריבונו של עולם, לא בחסד, לא במעשים באנו לפניך, כדלים או חירשים, דפקנו דלתך. אז מה באת? שנה שעברה, ריבונו של עולם, אתה זוכר, עמדתי פה, ביקשתי ממך 12 חודש, נתת לי. ואני נתתי לך צ'קים בנעילה, איזה הבטחות הבטחתי לך, אה? יופי, באתי להגיד לך שכל הצ'קים חזרו, לא בחסד, לא במעשים באנו לפניך. אז מה אתה רוצה? רוצה עוד 12 חודש. מה אתה רוצה? דלתך דפקנו רחום וחנון. נעל תשיבנו ריקה מלפניך. למה? למה אתה מבקש את זה? מאיפה התעוזה בכלל? התשובה היא, מוריי ורבותיי, עומד יהודי ואומר, ריבונו של עולם, לא בשבילי. אם הייתי מבקש בשבילי, אתה צודק. אבל יש בעיה אחרת. אתה יודע שאת שמנו, את שמך, קראת בשמנו. קוראים לנו עם ישראל. עם ישראל, ישר אל. כל העולם מסתכל עלינו, אומר, זה הבנים של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, מה יהיה? בזיונות. למענך אלוקינו, תושיע אותנו. למענך בוראינו. לא, אנחנו לא ראויים, אבל אתה, שמנו קראת בשמך. קדש את שמך על מקדישי שמך, וקדש את שמך בעולמך, ובישועתך תרים ותגביע קרנינו. תושיע את עצמך, כי זה בזיונות. פעם היה יהודי עשיר, היה לו בן פונק, עשה מה שבא לו, והוא התרגז עליו, אבל פעם אחת נתן לו סתירה. עכשיו היה בחור בן 18, נתן לו סתירה, מותר? למה לא? שמה הוא יבוא להחזיר. זה נקרא לפני עיוור לא תיתן מכשול. לכן היום כבר בגיל 7 אסור לתת. כן, כן. בקיצור, הוא נתן לו סתירה, והבחור נעלב, עזב את הבית. אמר, האבא, אל תדאגו, יהיה רעב, יחזור. אבל לא חזר. יום, יומיים, שלושה, שכר חברת בחקירות, שיבררו איפה הילד. הם חיברו, אין ילד. אין, נעלם, בלעה אותו האדמה. עובר זמן, חודשים, אין. אבל מה, כמו שהיה אדם עשיר, באו אליו מכל העולם לבקש אצלו נדבות. אז היה שואל את האנשים, מאיפה אתה? אולי שמעת משהו על הבן שלי. היה מברר. אחרי איזה שנה כבר, יום אחד, נכנס יהודי. שלום עליכם, אני משפחה גדולה, יש לי המלצות מרבנים, אני צריך זה. אמר לו, אין בעיה, אני רוצה לעזור לך, אני אעזור לך. דבר אחד אני רוצה לשאול, אתה שמעת משהו על הבן שלי? אמר לו, תשמע, אני מסתובב בעולם, אבל אני לא יודע מי הבן שלך. אולי באמת אני יודע מי הוא. זאת אומרת, אולי ראיתי אותו, אני לא יודע. אמר לו, קוראים לו יעקב משה. אמר לו, ואיך הוא נראה? הוא אומר, קצת גבוה, קצת שמנמן, עם שיער שטני, ופה יש לו צלקת קצת פה בלחי.
שהיה ילד, נפל. אמר לו, מה אתה אומר? זה הבן שלך. אמר לו, מה זאת אומרת, מה, אתה מכיר אותו? אמר, שנייה, שנייה. יעקב מושי, כן? קצת גבוה, קצת שמנמן, עם שיער שתני, ופה יש לה צלקת קטנה, שהיה קטן, נפל. אמר לו, תפסיק, נו, אל תמתח אותי, מה אתה, תדבר? אומר, תקשיב, אני גר 10,000 קילומטר מפה, בעיר שנקראת פפלוניה. בערך לפני שנה, קצת פחות, גיל שם בחור, קוראים לו יעקב משה, קצת גבוה, קצת שמנמן, עם שיער שתני, ומה אני אגיד לך, איזה למדן, לילה כיום יאיר, כחשיכה, כאורה. משהו מדהים, כל הלמדנים של העיר עומדים אצלו בתור, לדבר איתו בלימוד. איזה נחת יש לך ואתה אפילו לא יודע. אמר לו, מה אתה אומר? תראה, תראה מה סתירה אחת יכולה לעשות. אתה בטוח זה הוא? אמר לו, אתה אמרת יעקב מושי, כן? קצת גבוה, קצת שמנמן, עם שיער שתני. שנה בערך אחורה. נו, זה זה. אמר לו, תשמע, עשית לי הרבה שמחה, קח 10,000 דולר, נתן לו, יצא. יוצא החוצה, פוגש חבר, גם הוא אוסף כסף. אומר לו, החבר הזה, בואי נה, תעשה טובה, תן איזה עצה, אני חייב להרוויח כמה גרושים לפני החגים. אני לא יכול, אני מכנס בית כנסת, ויברך דוד, כל אחד שם לי 0.5 שקל. אם בטעות שם שקל, מבקש עודף. נו מה, אני לא יכול, תן איזה עצה, איך עושים פרנסה? אמר לו, תקשיב, ההוא העשיר הזה, הלך לו הבן שלו לאיבוד, מכרתי לו סיפור על פפלוניה, אני אתן לך את הפרטים, לך תרחיב את הסיפור, חצי חצי אבל. טוב, ההוא נכנס, שואל אותו העשיר, מאיפה אתה? מה אתה לא מכיר? אמר לו, מה זאת אומרת, אני לא מכיר? מי אמר שאני לא מכיר? מה, זה מקום רחוק, אתה לא מכיר. אמר לו, אבל מאיפה אתה? אני אדם עשיר, מסתובב בעולם, מי אמר שאני לא מכיר? מה זהו, אתה לא מכיר, זה רחוק. אמר לו, אתה נורמלי. אתה בא לבקש ממני כסף, שואל אותך איפה אתה גר. מה הבעיה? תגיד איפה אתה גר. אמר לו, אל תתרגז, פפלוניה, בסדר? אמר לו, אם אני מכיר פפלוניה. אם אני מכיר פפלוניה. אתה מכיר את הבן שלי בפפלוניה? אמר לו, מי זה הבן שלך? אמר, יעקב משה. אמר לו, מה אתה מדבר? יעקב משה זה הבן... רק שנייה, רק שנייה. יעקב משה זה שקצת גבוה, קצת שמנמן, עם השעשה השתני, עם ה... זה הבן שלך? הלמדן הזה, שכל הלילה וכל היום לומד, שכל הלמדנים עומדים אצלו בתור, החתן של הרב. אמר לו, מה אמרת עכשיו? מה אמרת עכשיו? אמר לו, מה, אתה לא יודע? אמר לו, לא יודע כלום. לא יודע כלום, מההתחלה תספר לי הכל. אמר, אז אני אסביר לך. אני גר בעיר פפלוניה, 10,000 קילומטר מפה, לצד מזרח. יש שמה עיר מלאה חכמים וסופרים. לפני שנה, אולי קצת פחות, הגיע איזה בחור, קוראים לו יעקב משה, קצת גבוה, קצת שמנמן עם שיער שתני עם זה, והוא, מה אני אגיד לך, לילה כיום העיר כחשיכה, כאורה, לומד כל הזמן, כל הלמדנים שאלה עומדים אצלו בתור, והרב של העיר, שיש לו בת יחידה, לקח אותו חתן, וכתב בצוואה, שהוא יהיה הרב אחריו. אמר לו, מה אתה אומר? לא ידעתי את זה אפילו. תשמע, אני חייב לעשות מסיבה לכבוד זה. אבל אני רוצה שתספר את הסיפור הזה לכולם. תשאר פה, אני אשלם לך על זה. בקיצור, שכר אולם, 7 ימים, 7 לילות, כל הקהל, והוא המחותן הראשי, זה הקבצן הזה, הוא מספר, הוא כמובן מדי פעם נזכר בעוד כמה פרטים, ולאט לאט הסיפור התרחב, והשיר הזה מסתובב כמו טווס, שמעתם, הבן שלי, הבן שלי. שואל, נגמר 7 ברכות, זה נתן לו 50,000 דולר, פגשת, הוא עשה איתו חצי חצי, שניהם נעלמו. ויעקב משה חזר הביתה, עם שורץ, גופיה, בלי כיפה. אומר לו, אבא שלו, מה זה? אומר, אבא, זה אני. אמר לו, אני רואה זה אתה, אבל איפה הכיפה? אמר, לא, היא נפלה לי בדרך. אמר, נפלה לך בדרך, הכיפה. בדרך מפפלוניה. אמר לו, פאפה מה? אמר לו, אתה לא היית בפפלוניה? אמר, אבא, אני לא יודע מה זה פפלוניה, מאיפה הבאת את זה? אמר לו, אז איפה היית? אמר, בכלא. בכלא? למה היית בכלא? אמר, כי גנבתי. אמר, גנבת. ומה זה, זה כל הצלקות שיש לך על הבטן? מה זה, מהמכות שחטפתי שם? אמר לו, אבא שלו, תאמין לי, אתה מגיע לך צלקות פי 10.
אבל מה אני אעשה עם הביזיונות שלי, עם הפפלוניה שלי עכשיו, מה אני אעשה? מה אני אעשה עכשיו? באים אנחנו לקדוש ברוך הוא, יותר ריבונו של עולם, אנחנו מגיע לנו מה שמגיע לנו. הכל בסדר, אין לנו טענות. אבל ריבונו של עולם, הכבוד שלך, למענך אלוהינו. שמך קראת בשמנו, לא? מה נעשה עכשיו? זה הביזיונות שלך. הגמרא אומרת מסכת ברכות, הני תפילין דמראה עלמא, מה כתיב בהו? מה כתוב בתפילין של הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא מניח תפילין. מה כתוב בתפילין שלו? ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, אז אמר פעם הרי ברב זוש הריבונו של עולם, אם לא תכתוב את עם ישראל לחיים טובים, אני מפחד שיש שאלה על התפילין שלך. מה? אתה אומר שזה לא נכון שמי כעמך ישראל? אז מה יהיה עם התפילין שלך? עשה למען פארך! פאר זה התפילין! ריבונו של עולם לא למעננו, לנו אולי לא מגיע. אבל ריבונו של עולם, מה עם הביזיונות? מה עם הביזיונות? קדש את שמך על מקדישי שמך, וקדש את שמך בעולמך ובישועתך, תרים ותגביע קרנינו. מוריי ורבותיי, היה יהודי שקראו לו הרב אליעזר בן דוד, נפטר לפני 3 שנים בעשרת ימי תשובה. איש גדול וקדוש, תלמיד חכם עצום. הוא סיפר לי שהוא היה פעם במשרד הפנים, בארצות הברית, ולא בניו יורק, כפי שיש 1,000,000 יהודים. באיזה חור. אומר, ישבו שם אנשים מכל הצבעים, מכל הגזעים, מכל השפות. פתאום ניגש אליו איזה גוי, קרא ברך לפניו, ואמר לו, אתה יהודי? אמר לו הרב אליעזר בן דוד, כן, אני יהודי. ההוא כמעט נמס. אמר לו, אתה יהודי? אתה מהעם של הנביאים? אתה... והוא ככה, והוא בחיים לא ראיתי יהודי. הוא תרגש. אחרי שהוא גמר את כל הזה, הוא אמר, סליחה, אני יכול לשאול את שאלה? אמר לו, כן. אמר לו, תסלח לי, כשיהודי הולך ברחוב, על מה הוא חושב? אמר הרב בן דוד, כזה שיחת מוסר, בחיים לא קיבלתי. אתה מבין, הוא, הגוי הזה היה בטוח, כיוון שאתה מהעם של הנביאים, אתה בטח לא חושב על מה שאני חושב שאתה הולך בדרך, אה? על מה יהודי חושב? אמר, כזה שיחת מוסר בחיים לא קיבלתי. אבל בואו נחשוב רגע, איך יהודי חושב? איך יהודי מתבונן על העולם? אתם כולכם זוכרים, פרשת וישב, סליחה, פרשת וישב מקץ. בוישב באו 2 השרים, ישבו עם יוסף הצדיק בכלא. פתר להם את החלום, אחרי שפתר את החלום אמר לשר המשקים, כי אם זכרתני איתך והזכרתני אל פרעו, כי גונוב גונבתי מארץ העברים וגם פה לא עשיתי מאומה כי שמו אותי בבית הסוהר. אז תזכיר אותי כשאתה בא לשם. טוב, הלך, התיישב על הכיסא של הממשלה, שכח ממנו. אחרי 2 שנים, ואם יקץ 2 ימים, אז הוא נזכר. הוא בא אל פרעה, אומר לו, את חטאי אני מזכיר היום, פרעה קצף על עבדיו, והייתן אותי במשמר בית שר הטבחים, אותי ואת שר האופים. ואנחלמה חלום בלילה אחד אני והוא, איש כפתרון חלומו, חלמנו. ושם איתנו נער עברי, עבד, לשר הטבחים, ונספר לו ויפתור לנו את חלומותינו. איש כחלומו, פתר. והיא כאשר פתר לנו, כן היה, אותי האישי ולקני, ואותו תלה. אומר רשי, ארורים הרשעים שאין טובתן טובה שלמה. גם כשכבר נזכר ביוסף, כבר מספר עליו, מזכיר אותו בלשון ביזיון. ושם איתנו נער, מה זה נער? שויטה ואינו ראוי לגדולה. עברי, אפילו את שפתנו אינו מכיר. עבד, וכתוב בנימוסות של מצרים, שאין עבד יכול להיות מלך. כולם מכירים את הרשי הזה. ואני שואל, ריבונו של עולם, אתה מדבר עם המלך פרעה, כן? אתה משקר לו בפרצוף? בוא, תגיד, אתה פסיכי? אתה מספר שהוא פתר לך את החלום. באיזה שפה פתר לך את החלום? ביידיש? מה זה את שפתנו אינו מכיר? אז איך דיברת איתו? הבן אדם 13 שנה במצרים, שנה ניהל את הבית של פוטיפר, 12 שנה הוא כבר מנהל את הכלא.
באיזה שפה? מה אתה משקר בפרצוף? וזה דבר שעומד להתגלות? מה, איזה שטויות אתה מדבר? ועוד. נער שויטה ואינו ראוי לגדולה. תגיד, מאיפה אתה מכיר את יוסף? הייתם ביחד בצבא? מה, בסיירת מטכ"ל? איפה הייתם? בכלא. נו, נכנסת לכלא, אתה רואה שיש בחור אחד מהאסירים, מנהל את הכלא. אין שר בית הסוהר יודע איתו מאומה. הוא מנהל את הכלא. יש לו מפתחות כל החדרים, כולל של השער החיצוני. מגיע אוטו תנובה, הוא חותם על הצ'קים. אין שר בית הסוהר יודע איתו מאומה. מה אתה מבין מזה? דובר על בחור נאמן, ישר, חכם, חברמן. עוד משהו. חלמת חלום, באת עם האף למטה. מי היחיד שאל אותך מה קרה? יוסף. זאת אומרת שיש לו גם לב טוב. ובסוף אתה מספר, והיא כאשר פתר לנו כן היה אותי ישיב על קני ואותו תלה, זאת אומרת שהוא גם מדבר איתך כמו נביא. מסקנה. שויטה ואינו ראוי לגדולה. סלח לי, מי פה השויטה? אתה שויטה. מה איזה משטויות אתה מדבר? התשובה היא מוריי ורבותיי. כשיוסף אמר לו, כי אם זכרתני איתך והזכרתני אל פרעה, כי גונוב גונבתי מארץ העברים, וגם פה לא עשיתי מאומה כי שמו אותי בבית הסוהר, אמר לו שר המשקים, ברור שלא עשית כלום, ברור. כל מי שיושב פה לא עשה כלום. שאל אותם אחד אחד. פה אספו את כל הצדיקים שלא יפריעו לרשעים בחוץ. מה אתה מקשקש? אתה יושב פה סתם? אמר לו, נשבע לך סתם. אמר לו, תספר לי מה לא עשית. אמר לו, הייתי עבד. אמרו ספונג'ה, עשיתי ספונג'ה. אמרו לסייד את הבית, סיידתי את הבית. עד שיום אחד, אשתו של השר אומרת לי, תסתכל עליי. אמר לו, מה אתה אומר? נו, ו... תספר. אמר לו, לא, אמרתי לה שאני לא מסתכל. אמר לו, למה? אמר לו, למה לא? זה אישה של השר, לא שלי. אמר לו, מה אתה רציני? נו, ומה היה אחר כך? היא אימה עליי, שאם אני לא אסתכל עליה, היא תוציא לי את העיניים. אומר, נו, אז לא היה לך ברן, אז תספר, אז מה היה, כן? אמר, לא, אמרתי לה שתוציא לי את העיניים, השם פוקח עברים. אמר לו, נו, ומה היה אחר כך? הוא אומר, היא אמרה שאם אני לא אסתכל עליה, תשים לי משקולות על הכתפיים, אני אלך כפוף כל החיים. אומר, נו, אז מה עשית? אמר, אז אמרתי לה שהשם זוקף כפופים. אז תגיד, יש לך פה אקמול? מה היה אחר כך? הוא אומר, אחר כך אמרה שתשים אותי בכלא. אז מה עשית? אומר, אז אמרתי לה שהשם מתיר אסורים. אמר לו, ואחר כך? אומר, אחר כך אני כבר תקוע פה 10 שנים. אמר לו, הבנתי אותך, אתה באמת זקוק לרחמים. הלך לפרעה, מה תקשיב? פגשתי בן אדם בכלא, אינטליגנט, חכם, אתה לא ראית דבר כזה בחיים שלך. אבל אידיוט כזה עוד לא פגשת. הבן אדם הזה, את השפה שלנו, של הפוליטיקאים, לא מכיר. הוא לא יודע לנצל מצבים, הוא לא יודע לדרוך על גופות. הבן אדם שויטה ואינו ראוי להיות חבר כנסת, אינו ראוי לגדולה. הוא לא נורמלי. זה בן אדם בכלל. שויטה מופלג. ומה החידוש הגדול? מה שאצלם קרוי שויטה, אצלנו נקרא יוסף הצדיק. מה שאצלם קרוי אינו ראוי לגדולה, אצלנו בשבילו נקרא ים סוף. הבנת איך יהודי חושב? גוי מסתכל על התוצאה. עכשיו אתה עוזר לי או לא? יהודי לא מסתכל על זה. יהודי נשאר נאמן בכל מצב. יהודי עוד לא החליף בוס אף פעם. יהודי לא בועט. יהודי אומר, אני יישב בכלא 10 שנים, 12 שנה אני יישב. ואני אשאר נאמן. הוא עושה צל, הוא לא עושה צל. בצילו חימדתי וישבתי. פריו, לעתיד לבוא, מתוק לחיקי. זה ההבדל בין יהודי לגוי. גוי, חפש עכשיו, מה יוצא לי מזה? מה עכשיו, אתה נותן לי ישוע, לא נותן ישוע, אם לא נתבועט. והתקצב במלכו ואלוהיו. נכנסים לסוכה, מוציא להם חמה. בועטים, מה אתה בועט? לא רוצה, לא רוצה. או שאתה מושיע אותי או שלא. או שאני לא עובד אותך. יהודי לא ככה. יהודי נשאר נאמן. עם 2,000 שנה בכלא. 2,000 שנה בכלא. עם נערות של דם שזרמו. עם כל הקושי, עם כל הכאב. יהודי נשאר נאמן.
ככה מסתכל יהודי על העולם, ככה מסתכל יהודי על התורה, כך יהודי מסתכל על הקדוש ברוך הוא. לא בתור כספומט, אלא בתור אלוקים אמת, שאותו אנחנו עובדים בכל מצב ובכל מחיר. חג שמח.